שלום, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו של סיפור 555, והיום אנחנו מארחים בשרשרת הטיולים את שמואל שאול, השמן הישראלי שלנו. בוקר טוב, שלום שמואל. בוקר אור. אז אני רוצה שתכירו היום את שמואל שאול, שהוא גם שמן, הוא חוקר, הוא מלמד שמניזם, הוא מתמקד בכלים העבריים והמצריים, הוא משלב בין ידע קבלי לגישה השמנית, והיום נשמע מה זה אומר, מה עומד מאחורי המילים האלה. שמואל מעביר בארץ ובעולם חניכות שמניות, הוא מכשיר אנשים להיות אנשי רפואה, הוא עובד עם התבונה של הטבע, עורך סדנאות בטבע ומסעות רוחניים בארץ ובעולם במשך 31 שנה. אני זכיתי להיות עם שמואל במסעות גם במצרים וגם בסיני, ויש לו מסעות כאלה קבועים ויש לו מסעות באמת מדהימים, אחד מהם נשמע עליו היום. לפני שאני אכנס לזה אני אגיד ששמואל גם מחבר של הספרים חניכה שמנית וסוד האותיות העבריות, שגם זכיתי להיות בקורס הזה של שמואל שאול, ובמשך שנים רבות הוא כתב במגזין חיים אחרים, וב18 השנים האחרונות הוא משדר ברדיו מהות החיים. אז שמואל, זה כמה מילים בודדות על כל האינסוף דברים שאתה עושה, אז אני אשמח לשמוע ממך כמה מילים ככה, באמת שאתה תספר על מה שאתה עושה ועל השמניזם. עם בוא דגש נקפוץ. היום, עם כן. דגש היום על הנושא של בראשית ברא לדק, מסע אל שורש הבריאה. אז תתחיל. אז אני רוצה כאילו בהתחלה שנבנה איזה גישה ונקפוץ ישר למים עמוקים, ובתוך זה כאילו ניתן כזה את הטיפים הקטנים איך לצאת לדרך. אז הכלי הראשון שאני רוצה לצאת ולתת אותו בגישה השמאנית שאיתה אני עובד, זה האדם שעומד על החוף ומתבונן בים, ומההתבוננות שלו בים הוא יכול ללמוד מלא דברים על הים. ומתישהו הוא יכול להחליט ללמוד אחרת על הים. הוא נכנס לתוך המים. וכשהוא נכנס לתוך המים הוא מרגיש את הים. הוא מרגיש את הטמפרטורה של המים. הוא מרגיש את העוצמות. הוא חווה את העומק. הוא חווה את הטמפרטורה. הוא חווה עולם ומלואו. הלימוד שלו על הים מתוך זה שהוא בתוך המים היא כבר חוויה אחרת לגמרי. והוא יכול לעשות עוד צעד, שזה צעד שהוא צעד שמאני. הוא יכול לחרוג מעצמיותו ולשכוח ממי שהוא ולהפך להיות הים. וכשהאדם בתודעה שלו נפח להיות הים הגדול, אז קורים כמה דברים. קודם כל, אין נקודת מיקוד אחת שממנה לומדים. התבוננות, אני בתוך המים, אלא אנחנו המרחב כל כולו, כל הים מקצה עד קצה. וכשאני כל הים מקצה עד קצה, אני גם מתחתיתו ועד פני המים, ואני גם כל היצורים שחיים בעולם, שחיים בתוך עולם המים, ואני בתוך כל הצומח של המים, ואני הזרמים. אז הגישה השמאנית היא לא להיות מתבונן, להיכנס לתוך המים, ומתישהו להיות הים בעצמו. וכשאנחנו יכולים להיות הים, או באופן כללי אנחנו יכולים להיות כל דבר, הרצון שלנו זה להיות כל הטבע כולו, כל הבריאה כולה. ומתוך המקום הזה יש לנו חוויה של כל היצורים הברואים, באופן שוויוני וללא היררכיה, שכל כולם מלאים בחיים. אז כשמדברים על אחדות בטבע, בגישה השמאנית, זו הגישה. להיות אחד עם הטבע, להיות בתוך הטבע, ומתישהו להיות הטבע עצמו, או כמו שאומרים בשפת הרוח, להיות אור. אז זה כאילו גישה שאיתה אנחנו הולכים לאורך כל הדרך. כל הזמן אנחנו רוצים להיות משתתפים פעילים ולהיות כל דבר. והדבר השני שאני רוצה לתת כנקודת פתיחה, אני קורא לו קוד החניכה של משה. כשמשה הולך במדבר ורואה את הסנה שאינו עוקל, הוא מקבל את השליחות שלו, ואז הוא שואל את אלוהים, אבל אם ישאלו אותי, מי שלח אותי? מה אומר להם? אומר לו בורא עולם, כה תאמר להם,
אהיה אשר אשר אהיה. יהיה. עכשיו, אהיה אשר אהיה. אנחנו בעולם שאנחנו כל הזמן עסוקים במה לעשות, ואיך לעשות, ועוד מה לעשות, ובהירות על העשייה. וקוד החניכה של משה לא קשור לעשייה, הוא קשור להוויה. לא מה אני רוצה לעשות, מי אני רוצה להיות. ואם אני באמת מוכן לעמוד מול הרוח הגדולה ולפתוח את שתי ידיי, ולהגיד לרוח הגדולה, לבריאה, לבת שממה, לבורא עולם, אהיה אשר אהיה. זאת אומרת, אני מוכן, מוכנה להיות כל דבר. והתנועה הזאת של ההתמסרות, ההתמסרות לבריאה, היא בבסיס הגישה.